התערוכה הזאת שאנחנו היום מציגים, שזה התעודת זהות שלי ושל מרלן, שעם זה פתחנו את גבו גלרי סטודיוס, הוא באמת תערוכה של עבודות אישיות שלי ושל מרלן שחיברנו ביחד. אני מאוד צבעוני ומאוד מלא סוג של אנרגיה, ומרלן היא כבר מביאה מסר אחר, אדמתי יותר ואלמנטרי יותר. הפרצוף והאהבת אדם והפלורליזם והיכולת באמת להתחבר בין דברים שונים והמגוון של בני אדם והשוני מרגש אותי תמיד. הצבע של כל אחד, וזה שנוכל להיות תמונה אחת טוטלית של הרבה דברים שונים, זה מוטיב שמלווה אותי כבר מאז שאני ילד קטן. עוד אלמנטים פה זה באמת הציפור, שהוא אחד מהנושאים שחוזר והמוטיבים שחוזרים הרבה בעבודות שלי. היכולת לחשוב לברוח הלאה, לקבל את הזווית, להיות עד לכל מה שמתרחש, ואולי גם לחזור עם איזושהי תבונה אחרת.